עשרה ניסים נעשו לאבותינו במקדש. מעולם לא אמר אדם צר לי המקום שלי מירושלים. רק שם, רק שם. שם פרופסור דוד קסוטו. סגן ראש העיר לשעבר. נכון. שלא כמנהגי, הפעם אני מסכים לכל מילה של אדריכל ספדי. ואני בהחלט עוד יותר מזדהה עם דבריו של פרופסור אריה הירשפלד. אני חושב שאין ספק שחומת האוטובוסים זה דבר בלתי אפשרי. השאלה היא אם אנחנו, אם הפתרון המוצע הוא הפתרון. ישנם ערי קודש. ישנם ערי קודש, ישנה אתונה, ישנה רומא, ישנה סיינה, והם באף אחד מהם לא חווים ולא כובשים את הקודש ברכבל או ברכבת, עושים את זה ברגל. אתה את החוויה הזאת מתאמץ להגיע אליה. אנחנו נהיינו עם מפונה. אנחנו צריכים להגיע כמו מלאכים, איך את אמרת? מלמעלה. אנחנו עפים מעל העניין הזה, כמו מלאכים מגיעים למקום הזה. אנחנו בני אדם ואנחנו צריכים לחוות ברגלינו את החוויה. עכשיו אני רוצה לומר דבר אחד. אתה יודע מה הבעיה? אנחנו מרחפים. ברומא ישנם 15 מיליון תיירים. באתונה ישנם 7 מיליון תיירים. סיינה אני לא יודע, אבל בהחלט מספרים הרבה יותר גדולים. והם לא ראו צורך לעשות את זה. אז אם אלה קודש, אנחנו קודש קודשים. תודה. תודה רבה.